זיהום האוויר הוא אחד מהמפגעים הגדולים של האנושות המודרנית. השימוש בגז תורם לזיהום האוויר, מה שגורם בתורו למחלות מסוגים שונים, לרבות סרטן. אחד החומרים המרכזיים הוא בנזן, שהוא מסרטן בכל רמה. בפרק הקודם ראינו שלמרות יחסי הציבור, הגז הטבעי הוא בסך הכל דלק מזהם ורע לאקלים בדיוק כמו נפט ופחם. זיהום אוויר נחשב לרוצח השקט ולגורם תמותה מוביל בישראל, ולכן במשך שנים נאבקו פעילי סביבה לעצור את השימוש בפחם המזהם. חברות הדלקים מספרות לנו שהשימוש בגז טבעי הולך לשנות את התמונה מן הקצה לקצה. האם זה נכון? עד אשר לא חליתי, לא באמת ידעתי מה קורה. חייתי כמו כולם, כאילו, ללא איזו ידיעה מסוימת. ביולי 2018 גילו לי את הסרטן, זה התחיל מאיזושהי בלוטה באזור פה בצוואר. סיימתי טיפולים ב-2019, בפברואר, בדיוק יומיים אחרי שהבן שלי נולד. הייתה רכבת הרים עצב מטורף של גילוי הסרטן, של כל הטיפולים, של משפחה שהייתה מרוסקת מבחינה נפשית, ונגמר באושר מטורף של גם לדעת שסיימתי עם הטיפולים, גם לדעת שנולד הבן, שחיכינו לו יותר מדי זמן. אז בעצם נוכחתי לדעת מה קורה באשדוד, מה קורה מבחינת הבנזן, הזיהום הסביבתי של הבנזן, ומבחינת תחנות הניטור שמדי פעם מפסיקות לפעול. הפלא ופלא, הן מפסיקות לפעול בדיוק כשהמזהמים מעל התקן, ואז הן חוזרות לפעול כשהמזהמים חוזרים לתקן, וכל מיני דברים כאלה הזויים שקרו. אנחנו יודעים שהתחלואה נגרמת כתוצאה מזיהום אוויר שמקורו בדלקים. מכיוון שיש מחקרים מעבדה שמראים את זה, אנחנו יכולים לראות מה עושים הגזים השונים והחלקיקים השונים שנפלטים משרפת דלקים. בישראל, הערכה היא שמתים כ-3,000 איש בשנה כתוצאה מזיהום אוויר. אנחנו לא שמים לב לזה מכיוון שאנחנו לא יודעים לזהות באופן אישי מי נפגע מזיהום אוויר ומי לא. מי שגר באזורים יותר מזוהמים או חשוף מסיבות אחרות לרמות גבוהות יותר של זיהום, הסיכון שלו עולה. זיהום אוויר חיצוני גורם למעל 4 מיליון מקרי מוות בעולם כל שנה. אנחנו לא מתמודדים היום טוב עם זיהום אוויר חיצוני, עדיין יש לנו שימוש גבוה מאוד בדלקים, גם בתחבורה וגם בהפקת חשמל. זיהום אוויר מגביר את ההשפעה של סוכרת, מגביר את ההשפעה של השמנה, ולכן הוא משפיע על אוכלוסיות רגישות גדולות מאוד, בייחוד אוכלוסיות של קשישים וילדים. השריפה של הגז אינה נקייה, ולמעשה גם כשגז משתחרר בלפיד, במקרים של חירום, תקלות, תחזוקה, רובו המוחלט נשרף, הופך לגז חממה, אבל חלקו חומק. יש מחקרים שמראים שחלק ניכר ממנו חומק, בפרט באירוע חזקה. בישראל כ-20 תחנות כוח גזיות, חלקן ביעילות גבוהה, חלקן ביעילות נמוכה, חלקן מגובות כשאין גז בחומר מזהם שנקרא סולר, חלקן מגובות בחומר מזהם אף יותר שנקרא מזוט. יש מקרים שנשרפים אותם חומרים מזהמים, כך שנפלטים חומרים גם משריפת חומרי הגיבוי. באשר לשריפת הגז, אפשר להסתכל על הנתונים של המשרד להגנת הסביבה. נפלטים חומרים חשודים כמסרטנים, מוכרים כמסרטנים. למשל, בנזן הוא חומר שהוא מסרטן ודאי בכל רמה שהיא, גם מתחת לערך שהגדיר המשרד להגנת הסביבה כתקן, כערך הסביבה. ויש יותר מזה. יש חומרים שנפלטים ואינם נמדדים. גז טבעי, יש הטוענים שהוא חלק מהפתרון או שהוא אנרגיית מעבר, אבל בסופו של דבר, הפקה ושריפה של גז טבעי מייצרות תחלואה מגורמים אחרים ופוגעות בבריאות הציבור. למעשה, הזיהום פוגע בנו עכשיו. גזי החממה גורמים להתחממות הגלובלית שבאופן הדרגתי עלולה להפוך את הכוכב הזה לבלתי ניתן לחיים אנושיים. אם אנחנו מסתכלים על התחזיות לעשורים הבאים,
אנחנו מבינים שזה משהו שאנחנו חייבים לעצור אותו. בפרק הבא, במחורים. בסוף זה הים של כולנו, ומי חי איתנו בים הזה? ישראל לא ערוכה לטפל באסון זיהום ים. והפעם מי שמשלם את המחיר הכבד, בעלי החיים. אנחנו משתמשים בעצם בומים מאוד חזקים. כשקוננסט דולה, בעצם אין לנו מה לעשות. והתוכנית בעצם לא מיושמת, אנחנו מדברים על קטסטרופה. We'll be right back.